כביכול הקדוש ברוך הוא מטה אוזנו, יורד מלמעלה, כביכול מרום שבטו, עוד פעם יורד מלמעלה, אנשים מדמיינים את זה, יורד במעלית, גובה. כביכול יורד מלמעלה מהגובה, מהעניין של המעלה שלו, קום גדולתו אתה מוצא נבטנותו בעד אליך. כל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך. כן, מה אתה רוצה? בוא נה, תראה מה יש בעולם, מיליונים של אנשים, מיליונים של... הוא בעד אליך. כן, מה אתה רוצה? שעולם, אתה מוכן לשמוע אותי? בטח. לא רק שאני מוכן. הוא מתאווה. אני מחכה, אני מצפה. הוא מחכה שידברו אליו. עם שיפחו לפניו בבבכם. הוא מצפה לתפילה שלך, הוא מצפה לתשובה שלך. זה לא שאתה נעלם עכשיו בתוך המיליארדים, אתם יודעים, אתה נכנס לאיזה מקום, אז ברוב שיש אנשים הם נעלמים אצלך. יש אנשים הולכים לישיבות, אז הוא אומר, הרב, יש שם 200-400 בחורים, אני נאבד, הראש ישיבה אפילו לא מכיר אותי. זה ככה, זה קשה. הוא עכשיו... זו ישיבה ב... אבל אתה, אין דבר כזה צריך לחוד. הוא נאבד בתוך ההמון. כל אחד הוא יחיד אצל הקדוש ברוך הוא, כאילו בן יחיד. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? כל אדם, יהיה האדם הגבוה והנמוך, השמן והרזה, הרוחי והעז, מי שלא יהיה, הצדיק והרשע הגדול ביותר. תפילה שלו, רבותיי, כל אשר יקרא בשמי ימלט. אתם מבינים על מה אני מדבר? יהיה הרשע הגדול ביותר. הוא הזכיר את שם השם? אני מגיע. לחצת על הכפתור, לחצת על הזמזם של הקריאה, אני בא. על מי אתה פונה? למנשה שעבד עבודה זרה וחתיכתה וחתיכתה והוא פונה עליך באיזה צורה? שום כלום. זה לא משנה מי אתה ומה אתה. וזה מרבה על שם טוב הקדוש, רותו רגל לכל ישראל, אומר אחד הטעויות של בני האדם, שהוא מנסה קודם כל לפני שהוא פונה לקדוש ברוך הוא, קודם כל בודק מי אני, ואז מה אני? ואז מי אני שהקדוש ברוך הוא יפנה אליי, ידבר איתי בכלל, כי הוא יפנה אליי, מה הוא ישמע את התפילה שלי, למה מי אני בכלל? מרבה על שם טוב זה טעות. תפילה זה צופן. זה כמו בן אדם יבוא יגיד, מי אני שנלחץ על הכפתור הזה? לא משנה מי אתה? הכפתור נלחץ, זה עובד. תפילה, רבותיי, כשכו יתביע אותה בטבע, אתה מתפלל, תפילה עושה מחצה, פאף, זה עובד. אנשים לא מבינים את הדבר הזה, ומחילים ייחס, אבל עשיתי אתמול עבירה, אבל מה הקשר עכשיו? אין שום קשר בין העבירות שלך לתפילה. אין שום קשר בין מי אתה לתפילה. יש קשר למי הוא? אין כאלוהינו. מי כשם אלוהינו בכל קורנו אליו. שמעתם? בכל קורנו אליו. ואת זה מנשה הרג על זה את ישעיה הנביא. כך אמרה ביבמות. מנשה הרג את ישעיה. מצאה, מה אומרת? מצאו מגילת סתרים בירושלים. מה זה מגילת סתרים? רש"י מביא את זה בהרבה מקומות. מה זה מגילת סתרים? בזמנם אסור לכתוב תורה שבעל פה, כי תורה שבעל פה אסורה להיכתב, ודברים שבכתב אתה רשאי לומרם בעל פה, דברים שבעל פה אתה רשאי לומרם בכתב. אז היו כותבים מגילות בשביל לזכור והיו מחביאים אותם, כי אסור לכתוב. מצאו מגילת סתרים בירושלים, וכתוב בא איש פלוני ממזר ויש את איש וכו' וכו' וכו', וכתוב שם מנשה הרג את ישעיה. מי הרג את ישעיה הנביא? מנשה. ישעיה בן אמוץ. מנשה הורג אותו. על מה? הרד אמר, על מה הוא הרג אותו? מידן דיינה וקטלו, עשה לו דין. מה הדין שהוא דן אותו? הוא בא ואמר לו, תגיד לי, משה רבך, הרב שלך משה רבנו, שהוא רב של כולם, הוא אמר, אתה אמרת, אתה אמרת, דרשו השם בהימצאו, כראו ביותו קרוב. משמע, דרשו השם בהימצאו, פעמים מצוי, פעמים אינו מצוי. כראו ביותו קרוב, משמע פעמים קרוב, פעמים רחוק. משה רבנו אמר, מי כשם אלינו, בכל קוראינו אליו. אז מה אתה עושית? אז אני רוצה להרוג אותך. חיפש אותו. הגמרא אומרת, הוא יכל לענות לו. רק הוא לא רצה לענות לו, אמר אם אני אענה לו, עכשיו יהיה מזיד, אני אהפוך אותו למזיד. מוטב שיהיה שוגג ולא יהיה מזיד, אני לא אענה לו, ואז הוא אמר שם המפורש, נבלע בתוך עץ הערז, וככה הוא כביכול רצה להימלט מפניו, אבל שהיה הנביא לא הצליח להימלט בכך, שמנשה הלך ולקח את אותו עץ ערז וניסר אותו. ניסר את העץ ערז. וכל איפה שהוא ניסר לו את העץ ערז, ברגליים, בבטן, בחזה, שהיה לו קרה לו כלום. אבל כמעט עליה דפו מנח נפשי, כשהגיע לפיו הוא נפטר. הגמרא שואלת, מה יש בפה? למה דווקא בפה הוא הצליח כן להרוג אותו? אומרת, הגמרא, כל הגוף שלו היה שמור, אז אי אפשר לפגוע בו. אבל הפה שלו היה בבעיה. למה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? כי תמי שפתיים אנוכי, או בתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב.
אמר לו הקדוש ברוך הוא, איך אתה מדבר על הבנים שלי, עם תמי שפתיים? על עצמך אתה אומר, תמי שפתיים, אני שומע. אבל עם תמי שפתיים אתה קורא לבנים שלי? מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר למלאך, מיד, ויעוף אליי אחד מן השרפים ובידו רצפה. מה זה רצפה? הרצפה? הרצפה זה גחל. לקח גחל, מה לגבי המזבח? ויגע אל פי, שרף לו את הפה שלו. אבל לא קרה לפה שלו כלום, כי הוא עוסק בתורה. הגמרא אומרת, לא קרה לו כלום. ויאמר השם אליי, ושר עוון אחד וחטאתך תכופר. אתה דיברת על הבנים שלי, שרה. טוב. מה עכשיו? שהוא ניסר לו את הפה, לפה שלו לא יהיה כוח להגן עליו. שאל מרן הרב עובדיה עליו בשלום, מרגע אחד. למה, למה? אם כתוב ושר עוונך וחטאתך תכופר, אז שרפו לו את הפה, כבר הכל טוב. הוא אומר לא. אומר, ושר עוונך עכשיו, על חטאתך תכופר לעתיד על ידי מנשה שיהרוג אותך בפה. נורא והיום. ועל כל פנים, מה היה לו לענות לו, הגמרא שואלת? מה הוא יכל לענות לו? הרי שאלה היא שאלה. פה כתוב, מי יקרא השם יכול לקרוא לנו אליו, ואתה אומר, דרשו השם אם מצאו קרוב איתו קרוב, זה נוגע לימים שלנו. עוד מעט, תעשה את זה בתשובה. אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן כל השנה, כאן בעשרת ימי תשובה. כל השנה, אז מה זה? זה מי יקרא השם אלוהינו בכל קוראינו אליו. כן? תמיד תתפלל, בכל מי יקרא השם אלוהינו בכל קוראינו אליו. תפילה מתקבלת. אבל יש ימים שמתקבלת ביותר. קראו, דרשו, קראו ביותו קרוב. אלו עשרת הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. ששמה המלך יוצא לשדה. הקדוש ברוך הוא בא אלינו. אז ממילא צריכים לדעת שהמעלה של הימים הללו, המעלה של הקרבה של האדם לקדוש ברוך הוא, אדם צריך לדעת, אתה איש גדול, אתה איש חשוב, אתה בעל מעלה, למילים שלך יש משקל, למעשים שלך יש משקל, והקדוש ברוך הוא עוזב הכל ו... דרשו השם במצאו כי ראו ביותו קרוב ומי כאשם אלינו בכל קוראינו אליו. תא לך תמיד התפילה נשמעת. אין מצב שהיא לא נשמעת. רק יש מקומות שמו עשרת בתשובה שזה ביותר. אבל שמיעת תפילה? אתה שומע כל תפילת כל פה. תפילת כל פה. לא כתוב פה כזה או פה אחר. כל פה, אפילו פה של מצורע ומדרוב. קובל אותו. אז כל אחד צריך לדעת מה המעלה שלו. אתה קרוב לשם יתברך. מענה שלך היא גדולה, אישה לדם, רגע, אבל לפעמים התפללתי ולא נעניתי. מי שלמד פעם את התפילה של שלמה המלך, הוא מאוד התפעל מהתפילה הזאת. שלמה המלך שבונה את בית המקדש, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, קדוש ברוך הוא, אתה תשמע השמיים, ואתה תשמע השמיים, ואתה תשמע השמיים, פלל אליו שמי שיבוא לבית הזה תשמע את התפילה שלו. שימו לב למילים של שלמה המלך, מבין. אומר ריבונו של עולם, אם יבוא לבית הזה גוי ויבקש ממך עזרה שהוא חולה, שהוא צריך ישועה, שהוא צריך פרנסה, שצריך זה, קבל את התפילה שלו. אבל אם יבוא יהודי, את קבל את התפילה שלו. רק אם הוא ראוי. אם הוא לא ראוי, את קבל את התפילה שלו. מה, כולם שואלים ישר, בוא נשלמה המלך, מה, אתה איתנו או נגדנו? מה זה, אתה עם השמאל? למה אתה לא איתנו? מה זה, אתה בעד ערבים? מה איתנו? זה אומר ככה. אומרים חז"ל, שלמה המלך ידע שיהודי שלא יקבלו את התפילה שלו מן השמיים, הוא יתאמץ עוד בתפילה. הוא יבין שאם לא מקבלים את התפילה שלו, משהו אצלו לא תקין. משהו אצלו לא בסדר. אז הוא יחפש לתקן את עצמו. יש בעיה הרי. אצלנו, אנחנו בני אדם, יש בעיה נוראה. מה הבעיה שלנו? למשל, הגמרא אומרת, שחזקיה המלך עשה כמה דברים, השלושה דברים הוא עשה בחכמי ישראל, חלק הודו לו, חלק לא הודו לו. גירר עצמו תביא למיטה של חבלים, הודו לו. אבא שלו היה רשע, חזקיה המלך, אחז היא חזקיה. מי היה אבא שלו אחז? אתם יודעים מה זה אחז? היה רשע. אחז את כל דלתות בתי המדרש שסגר אותם, לא נתן ללמוד תורה. היה ירחם השם. אז הוא מה עשה? אבא שלו מלך היה צריך לשים אותו על מיטה של זהב, קח אותו על מיטה של חבלים, לבזות אותו כדי, מה אומרת, את יראה השם יכבד, זה חזקיה מלך יהודה, שכל תמיד חכם שהיה רואה, היה קופץ ומנשק אותו, אומר לו רבי רבי. אז הוא, את אבא שלו זלזל בו. וכיתת נחש הנחושת.
מה זה נחש הנחושת? זוכרים? אה? כשרבנו עשה, עשה נחש שרף, היה שם הנחשים השרפים שבאו ונשכו את העם, בגלל שהם אמרו, קצה נפשנו בלחם הקלוקל. רק לקחו, אתם כפויי טובה, נתן לכם מן, אתם כפויי טובה, יבוא כפוי טובה שזה הנחש, שנשך אותם. ואף זוויים אותם רב מישראל, נכון? מה אומר כשכו למשה? ויאמר השם למשה, עשה לך שרף. מה זה שרף? נחש. ושים אותו על נס. מה זה נס? לא על נס קפה. נס. מקל, קולנש גדול, משהו שכל דבר, ערים ניסי, זה גובה. שים אותו על מקל גדול, והיה הכל הנשוך וראה אותו וחי. זאת אומרת שמי שעכשיו יושב כאן, ונשך אותו נחש, נחשך אותו נחש, זה נחשים צרפים, זה נחשים בר מינן, הרסיים ביותר. הוא עושה ככה, הוא מתרפא. לא מרים את הראש שסתכל בנחש, מת. פלא פלאות. זה גמרא בראש השנה, משנה בראש השנה, משנה שואלת, וכי נחש ממית ונחש מחיה? מה זה? מסתכל על נחש, נהיה בריא. מה זה? מה זה, זה סגולה? מה יש פה מה לעשות סגולות? לא. אומרת הגמרא אלא מאי, גם הכניסה שם גם את ידיו של משה, אני לא אכנס לזה עכשיו. אומרת הגמרא אלא מה זה באמת? אומרת הגמרא אלא וכל זמן שיסתכל מישראל מסתכלים כלפי מעלה. ושעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, מיד מתרפים. אבל אם לא מסתכלים כלפי מעלה, מיד נמוקים. אין לכם שאלה? יש לי שאלה גדולה מאוד. אז תגיד להם, נשים מקל, תסתכלו למעלה. מה אתה רוצה מהנחש? מה הנחש עושה? לא, לא מיותר הנחש? תגיד לי, ישראל, חבר'ה, כולם עיניים למעלה. מזל טוב, הכל טוב. זהו, בריאים. מה זה הנחש הזה? שימו לב ללשון של הגמרא, וכי נחש ממית, כך אומרת המשנה, או נחש מחיה? השאלה של הגמרא לכאורה לא מתחילה. המשנה הייתה צריכה לשאול, וכי נחש מחיה? על איזה נחש מדובר פה? על נחש הנחושת. זאת אומרת שנחש הנחושת היה צריך לקשות, וכי נחש מחיה? אתה מסתכל עליו, אתה חי. אתה לא מסתכל עליו, אתה מת, הבן אדם מת, בסדר. אז זה לא נחש ממית. פשוט לא הסתכלת עליו, אז הוא לא מחיה. אז תגיד, וכי נחש מחיה? שאלה, אה? עבודה היא תשובה פשוטה. הגמרא רוצה לומר, המשנה רוצה לומר, וכי נחש ממית? תגיד לי, אתה חושב שהנחש שנחש אותם, נשך אותם באמת הוא ממית? מי שנושך אותו נחש באמת, הוא מת, נחש הורג, קורונה הורגת, חיידקים הורגים, דובים, פילים הורגים, לא? לא? איך הגמרא עומד מסכת סנהדרין? אומרת הגמרא, נמשל כבהמות נדמו. מה זה? אומרת הגמרא, מה זה נמשל כבהמות נדמו? אם נמשל, סימן שכבהמות נדמו. מה זאת אומרת? אין חיה רעה, דוב, אריה, נמר, ברדלס, צבוע, קרנף, היפופוטם, מי שלא יודע, רוב הפגיעות בעולם זה היפופוטמים, הורגים בני אדם הרבה יותר מאריות ונמרים. היפופוטמים, או, מה שהם עושים. מה זה על שאין לנו היפופוטמים פה בפתח תקווה? אין, ברוך השם. אבל, הם באמת יכולים להרוג? לא. נמשל, אומרת הגמרא, דע לך, אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם, אלא כן נדמה לה כבהמה. שנאמר, נמשל, היא נמשלה בך, כבהמות נדמו, ראית אותך כמו בהמה. כשהוא ברא את העולם, שם לאדם אות על המצח שלו. איפה ראינו את זה אצל קין? אה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, נע ונע תהיה בארץ. רצה לקחת לו את השם מהפרצוף שלו. אמר ריבונו של עולם, כל מוציא יהרגני. רש"י אומר, בוא הנה, אני בן אדם, יראו אותי, חיות יאכלו אותי. וישם השם לקין אות לבלתי יכות אותו כל מוצאו. תדעו לכם רבותיי, שמי שקדוש, מי שצדיק, חיות לא רואות לפגוע בו. הם רואים אותו, הם בורחות ממנו. בואו תראו סמל ודוגמה לדבר הזה. סתם כך, בעל חיים פוחד מאדם? סתם כך, כל בעל חיים פוחד מאדם. במה זה מתבטא? בנשמה שלו או בגוף? בעל חיים מתבטא, בן אדם מתבטא בנשמה שלו. בעל חיים רואה את הנשמה, לא את הגוף. מה? מה זאת אומרת, רואה את הנשמה? מה, הוא שתקל, מה, הוא רואה נשמות? אומר רש"י, ומוראיכם וחיתיכם יהיה על פני כל חיית השדה. אתם זוכרים את הפסוק בבראשית? אומר רש"י, מה זה מוראיכם וחיתיכם? מביא חז"ל. מה אומרים חז"ל על זה? תינוק חי,
תינוק חי, צריך שמירה מהעכברים? עכבר יאכל אותו? לא. הוא רואה שהוא חי, הוא בורח. עוג מלך הבשן מת, צריך שמירה מן העכברים. איזה גודל עוג מלך הבשן? קילומטר בן אדם. עכברים אכלו אותו או לא? אכלו אותו. למה? אין בו נשמה. ברגע שאין נשמה באדם, אין חיות, אין אלוקות, זה ירד ממנו? בעל חיים רואה אותו כמו בשר. הוא רואה בשר, הוא לא בן אדם. אבל תינוק בן יומו, הוא 2 קילו. עוג מלך הבשן שוקל 200 טון. זה 2 קילו, וזה לא מן עכבר, רואה בורח, שושת בורח. זה רואה אותו, הוא השתבח. הוא שורק לכל החברים שלו, כבר אומרת, אנה עכבר הראשי, עכברים הרשעים. כשהוא רואה גזל, הוא רואה איזה פרצה, זה גניבה. הוא לא בא אוכל לבד. הוא נותן שריקה, קורא כל החברים שלו, חבר'ה, חגיגה. בואו, נותן שריקה, כולם מגיעים, השתבח שם עולד. אתם שמעתם מה שזה? זאת אומרת שהאדם מבחינת עצמו, רבותיי, הוא מוגן. חטאת? פגמת בצלם שלך? נמשל, כבהמות נדמו. אז חיה רע לא יכולה למשל בגופו של אדם. נחשים לא יכולים לעשות לאדם נזק, אם האדם לא חטא. רבי חנינא בן דוסא. כבר מכירים כולם את הסיפור. הגמרא אומרת שהיה באיזו שכונה אחת, שהיה שם חור, והיה שם נחש שקוראים לו אחנאי. היה הנחש הזה. והיה מתמית אנשים. באו ואמרו לרבי חיים בן דוסא שיש להם כזה דבר נורא בשכונה שלהם. אמר להם, מראו לי את חורו. אנחנו הרב, זה שלא תמות לנו. איפה החור? הגיע רבי חיים בן דוסא לחור והניח רגלו על פתח החור של אותו נחש. נחש חמור מאוד. נחש שנקרא, איך קראו לו? ערוד. ערוד זה נחש לא פשוט בכלל, זה נורא והיום. בא שם את הרגל שלו שם, יצא ערוד והקיש את רבי חנינא בן דוסא. מה שאומר, הערוד הזה, יש לו איזה משהו מיוחד. מי שמגיע ראשון למים, השני מת. זאת אומרת, אם הנחש מגיע ראשון למים לפני האדם, הבן אדם מת. אם הבן אדם מגיע למים ראשון, הנחש מת. ובאותו רגע שהכניס רבי חנינא בן דוסא את הרגל לחור והנחש הקיש אותו, נעשה לו נס ונברא מעיין תחת רגלו האחת ומת הערוד. לקח רבי חנינא בן דוסא את הערוד וליפף אותו על היד שלו כמו מסובבים את הצינור של מכבי אש. שם אותו פה ובא לבית המדרש. אמרו להם, לא הערוד ממית, אלא החטא ממית. אמרו כל האנשים אחרי זה, אוי לו לאדם שפגע בו הערוד. אוי לו לערוד שפגע בו רבי חנינא בן דוסא. שמעתם? כן. הנחש צריך לפחד לפגוש רבי חנינא בן דוסא. אז כל אחד צריך להבין את המעלה של זה שהוא בן של אלוקים, את המעלה שהוא מבחר הבורים שהוא אדם, מבחר הבורים זה האדם, את המעלה של אבותיו ואבות אבותיו. בוא הנה, אתה מבחר הבורים, אתה נזר הבריאה. אתה אמור להיות בעל גאווה מינימלית, לא גאווה להתגאות על אחרים, אלא בפנימיות שלך, לא להתבייש ולא יבוש, הלכה ראשונה בשולחן ערוך, ולא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת הבורא יתברך. אנשים מתביישים, יהיו מסתכלים עליי שאני דתי, יהיו מסתכלים על שאני מתפלל, מסתכלים על שאני מברך. הוא לא מתבייש לקרוא גאווה לדבר הכי מאוס בעולם, לאיכס הזה. הוא לא מתבייש לעשות את כל הגועל בעולם לקבל עם ועדה. ואני אתבייש לעבוד את בוראי. רבותיי, אנחנו השתגענו. יש פה משהו מטורף. אנחנו עברנו פה איזו הפיכה, יש הפיכה שלטונית, אנחנו עברנו הפיכה מחשבתית. מישהו פה השתלט לנו על המוח. מישהו פה שיגע לנו את השכל. אני אמור להתבייש להיות יהודי, זה המהות שלי. מה זאת אומרת? אז נחש ממית הוא נחש מחיה? נחש לא ממית, גם הנחש שנושך לא ממית, וגם הנחש למעלה לא מחיה. אז מה כן? אני אשים לך נחש למעלה ותדע שלא הוא המחיה, וזה המבחן שלך. תדע לך שלא הנחש הזה ממית, וגם זה לא מחיה. מה מחיה אותך? המבט שלך כלפי מעלה. ואת זה אני רוצה שתדע. מה קרה אחר כך? תשמעו מה קרה אחר כך. בא חזקיה המלך ולקח את נחש הנחושת הזה שנשאר דורות ממשה רבנו עד אליו, וטחן אותו. למה אתה עושה את זה? למה הוא עשה את זה? כי אנשים היו מאמינים בנחש ואומרים, שימו לב, בדיוק מה שההפך מה שהתורה אומרת. היו אומרים, זה הנחש שהוא, מי שמסתכל עליו נהיה חי.
היו מאמינים בנחש והפכו אותו לעבודה זרה. אמר חזקיה המלך וטחן אותו. יש מצב שאדם רואה איזה פתח מילוט, עוד גם, מה גנז? גנז זפר הרפואות. גם את זה עשה חזקיה המלך והודו לו. שלוש דברים עשה והודו לו, על אחד לא הודו לו. עיבר ניסן בניסן, שתיים לא הודו לו. עיבר ניסן בניסן וסתה מי גיחון. רבותיי, הוא גנז ספר רפואות. מה זה ספר רפואות? מה יש היום? קורונה? פתח קוף, קורונה. עשב שקרו שמו שיגלי, תן לו לאכול, לא נדבק ולא זה, אין קורונה. בן אדם מת, קח את העשב הזה, שים לבן אדם בפה, קם לתחייה. שמעתם? כל מחלה כתוב בספר הזה, וזה זה לא אולי ילך, בטוח. רח עזקיה המלך, מה אנשים עושים? הם חולים, הם לא פונים לבורא. מה, אתה חולה? מה הבעיה? תאכל זה, איך קוראים לזה? פרג, תהיה בריא. תאכל כוסמת, תאכל זה, תאכל זה, נגמר. אנשים לא מתפללים. גם כאן, יש קטע כזה, רבותיי, שאם האדם היה רואה, אומר שלמה המלך, שכל דבר שהוא עושה, כל דבר שהוא רוצה הוא מתפלל, אז הדבר הזה הולך. אומר שלמה המלך, בוא נשמע, זה בעיה. אבל אדם לא יחזור בתשובה. הוא יתפלל, נגמר. תן לעם ישראל לפי המעשים שלהם, אומר. גוי, תן לו מה שהוא מבקש. למה? גוי יהיה חילול השם, גוי לא מבין. הוא רואה, מתפלל, לא שומע לו הקדוש ברוך הוא בבית מקדש, מה הוא יגיד? עזוב, נו, גם שם לא שומעים. הוא לא מבין כלום, תן לו. יהודי, אל תיתן לו. אנחנו, רבותיי, בנויים אחרת. אנחנו בנויים בצורה כזאת שאנחנו צריכים להרים עיניים למעלה, אבל גם להסתכל למטה. צריך להסתכל על נחש הנחושת וגם על הנחש שלמטה. אנחנו בואים שצריכים להסתכל למעלה, שהשם שומע תפילות בצד שיש גם להסתכל למטה ולראות, בואי נה, אבל איפה אני לא בסדר? נכון שאני צריכים לך שנחושת עכשיו כדי להסתכל לשמיים לראות, אבל תדע לך, זה לא מחייב, תדע לך, גם זה לא ימית אותך. מה כן גרם לך? תסתכל למעלה! איפה חטאת? איפה טעית? תקן? שתבח שמו לעד. כמו שהגמרא מספרת, הסיפור ידוע שכולכם יודעים, רבי מרבונה, שתקיפו ל-400 דנא דחמרא. מרא בברכות. החמיצו לרבונה 400 חביות יין. באו חכמים לבקר אותו. עתו רבנן לשיו לבה. يعني ما زال شيء له بل يتعنيان به ليشول ما نسمع كيلو صعر جدول ونمصا 400 خبيوت عين ربونا هيا مستقر من عين كيف هو يا كوري لعصمه سودني سودناه مين شو רוצה להיות عشير هيا عمر يتعسق بشخار كيف عمر ربونا ازو 400 خبيوت ده مشبار لو بشوط ده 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 الاف من لتر از ربونا هيا بصعر جدول باو خيمت لي ليروت بشلومو ورويهم شو بصعر אז הם אמרו לו, לעיין מור במילה. אין אצלהם סנטימנטים, הם עם האמת. כבוד הרב, כבודו פשפש במעשיו לראות למה זה קרה. אתם יודעים איזה עומד זה? זה רבונה. אתם יודעים מה זה רבונה? אולי אין לנו מושג. מה זה אולי? אין לנו מושג, אפילו מה זה ציפון של רבונה. רבונה זה אמנם היה אמורה, אבל רבונה כשהיה נותן דרשה, בבבל, הגמרא אומרת, היו רואים את האבק של התלמידים שקמים השיעור שלו עד ארץ ישראל. זאת אומרת, הכמות של הלומדים שהיו באים זה, הגמרא מספרת שהם הוראים, תלמידים שלו נהיו עקרים מהשיעור שלו, כי הם לא יכלו לקום מרוב שהיו נדבקים ולא הולכים לשירותים. נהיו עקרים. רב נחמני עקר עם פרקי דרבונה, הגמרא מונה שם, כמה? רבונה, גדולי, מי יכול להעיז להגיד לו מילים כאלה? לעיין בו במילה, אדוני. תבדוק איפה אתה, כבוד הרם חילה, אבל כבוד לא יבדוק, איזה עבירה עשה, משהו לא טוב. אתה יודע, איזה פחד זה, דרך הדבר עכשיו לגדול הדור רב קנייבסקי, אתה אומר לו, רב, פשפש במעשיך. עכשיו, אתה מדרוב את זה. אז מה הוא אומר להם? מחשידנה בעינייך, אתם יודעים איזה פחד זה, הוא מסתכל לך, אני חשוד בעיניך על עבירות? זה קושייה גדולה, אתה יכול לקפוא במקום, אבל הם לא, לא, לא. או מחשיד קודש הבריחו דאביד דינה בלא דינה, אם אתה לא חשוד, במילים אחרות אתה אומר שהוא חשוד? רגע, יש פה משהו לא תקין, מישהו פה לא בסדר, או אתה או הוא, מי בין השניים נראה לך לא בסדר? ודאי שזה אתה, כי הוא לא יעשה משהו לא תקין. בואו נעשה אתם צודקים, דבקתם אותי לקיר. טוב, אני לא יודע, אבל אם אתם יודעים, מישהו מכם יודע עליי משהו, תגידו לי. אמרו לו, כן, אנחנו יודעים משהו לא בסדר אצלך. מה לא בסדר? אמרו לו, שמענו דלה יאיב מור שביש על האריסה. אנחנו שמענו שכבודו
יש אריס, אריס, הוא בא, אומר לך, תן לי את השדה שלך, יש לך שדה, עומדת סתם בסירקין פה, אתה לא עשית כלום, תן לי, אני אשתול, אני אזרע, הכל, אני עשיתי, אני אעשה, אני אסבול ואמלט, הכל עליי, אל תדאג, הכל עליי, ומה שיצא פירות, אנחנו נתחלק, או לשליש, או לרבע, או לחצי, לא משנה. זה נקרא אריס. אמרו, שמענו שאתה לא נותן שביש לאריס, אתה לא נותן לאריס שלך מהגפנים, גם מהעצים, שחותכים את הגפן, שמים את זה בתוך התנור, לבשל, אתה לא נותן לו מזה. אמרו להם, זה גם ככה גונב, אני אתן לו גם, אני לא מגיע לו. אמרו לו, כן, אבל אתה יודע ש... גם מי שגונב מגנב, תואם טעם גנבה. בסדר, הוא גונב, אז מה, אתה גונב לו חזרה? אמר להו, קביל נא עליי. מהיום אני אתן לו. מה קרה? מה קרה? אומרת הגמרא למחרת, שתי סברות הגמרא אומרת, או שלמחרת המחיר של החומץ נהיה יותר יקר מיין, ואז רב הונא הרוויח, או שהגמרא אומרת שהיין חזר והפך, החומץ חזר להיות יין מחומץ ליין. שמעתם פעם חומץ הפך להיות יין חזרה? זה עוד לא היה. אצל רב הונא זה היה. זאת אומרת שאם רק שחור רשת השינית, אז הכל חוזר למצפונתו הראשונה. אז אם אדם היה מתבונן, תראו, הבריאה מתרחשת וזזה לפיך, לפינו, לפי המעשים שלנו. אתה עושה טעות? יין שבטבעו צריך להיות יין, הופך להיות חומץ. שינית? חומץ הופך להיות יין. זאת אומרת, כל הבריאה משעובדת אלינו. אתה לא חטאת, שמת את הרגל בחור של נחש, יברר לך מעיין תחת הרגל. אל תדאג, לא יקרה לך כלום. כי תלך במויש לא תיקווה, לעבר לתיבר בר, קימן לך בצווה אלך. כאילו, בוא'נה, אתה מוגן. אתה מוגן. איזה דבר זה? אם אדם מתבונן בעומק של הדברים הללו, הוא פשוט עומד המום, המום מול המציאות. ולכן רבותיי צריכים לדעת, אני לדודי, ודודי לי. כל כולי, כל האני שלי הוא שייך לדודי. אני שייך לו. אנחנו מקנה קניינו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צונו וצון עמו וצון מראיתו. אנחנו בניו, אנחנו עבדיו. אנחנו יצירי כפיו של משם הוויה עולם. אנחנו לא, אבל ודודי לי, זה אל תשכח. בואו עולם מוכן לשנות את כל הטבע, את כל המציאות, את כל הבריאה, הכל בשביל אדם אחד, בשביל יהודי אחד, ולו הרחוק ביותר. תשובה, תפילה אמיתית. תשובה, תפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. יראו תשובה אחת אמיתית. תפילה אחת בעומק הלב. שיקרא בשמי ימלט. צדקה. אדם מתגבר ומתעלה על עצמו ונותן מעצמו אפילו משהו שקשה לו. האדם הזה זוכה. וזה אומר הרב. נמשיך בדברים שלו, אומר הרב. ואם חלילה וחס לא יכיר מעלתו ומעלת אבותיו. רבותיי, זה חלילה וחס. אדם שנוהג פה בענווה, זה ענווה פסולה. חלילה וחס לא יכיר מעלתו ומעלת אבותיו. אני סתם, אני... אני אומר לכם, זה הצער הכי גדול. לרמוס את האדם ולהגיד לך, אתה אפס, אתה קטן, אתה נכשל, אתה לא יכול, אתה כלומניק. זה, ככה קובר היצר רע את האדם. זה השיטה הכי טובה שלו. נקל יהיה בעיניו ללכת בדרכיו, בדרכי הפריצים, להיגלות נגלות כאחד הנבלים, למלות תאוותו בחיקו. כאשר אמר המשל, שימו לב למילים הבאות, כמה המשל הזה יפה. כל מי שאינו מתבייש מנפשו, אין לנפשו ערך בעיניו. אדם צריך להתבייש מהנפש שלו, מהנשמה שלו. אם אתה לא מתבייש מהנשמה שלך, איך שאתה מתנהג, לנשמה אין ערך בעיניך. שימו לב על הנשמה. יש שיר, עודה לאל לבב חוקר, ברון יחד, חוקר ברון יחד כוכבי בוקר, והראו כל מיני נשמה כתוב, שימו לב על הנשמה, לשם שבו ואחלמה, ואורה כאור החמה, שבעתיים כאור בוקר. זה האור של הנשמה, הוא מאיר ומבהיק מסוף העולם ועד סופו. אם אדם מתבונן על הנשמה שלו, הוא מתבונן כמה הוא גדול, הוא לא בשנייה יחטא. יש לו מה להפסיד. האדם הכי מסכן בעולם, והכי הכי גרוע בעולם, הכי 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 שיכול לחטוא ולעשות טעויות, זה מי שאין לו מה להפסיד. כל אחד מאיתנו צריך להבין שיש לו הרבה מה להרוויח, והרבה מה להפסיד. אני לדודי, בואי הנה אני. אתם זוכרים את אותו מאמר, מאמר ידוע, שאומר, איי, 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 כמה אדם צריך להתבונן. והמאמר הזה אומר לך,
קביעה במעלה, אומר, הסתכל בשלושה דברים, ויהיה אתה בעלי עבירה. למה אין באת? אולי אתה הולך? ולפני מי אתה תתן את זה בחשבון? מבין. מה אין באת מטיפה סרוכה? לאן אתה הולך? עם כמו הרפאה, עם מוות עולה? לפני מי אתה בחשבון? לפני מי אתה בחשבון? שואלים, למה כפה לתת דברים? למה אין באת? לאן אתה הולך? לפני מי אתה בחשבון? מה אין באת? מטיפה סרוכה. תענה מההתחלה, תשאלו תענה. למה אין באת? מטיפה סרוכה. לאן אתה הולך? שמה כפלת? למה אין באת? לאן אתה הולך? לאן באת? פסוחה. מה זה הדיאלוג הזה? תגיד מההתחלה, אדם מאין באת, מתפסוחה. לאן אתה הולך? אה, הקדוש ברוך הוא השתפך שם עולד, הכל טוב. נכון? שאלה ברורה? תשובה נפלאה. אומר, זה לא אחד, זה שניים. אתה קורא את זה כאחד, זה שניים. בהתחלה הייתה שאלה למי? לגוף. לנשמה. אדם מאין באת? בואי נע! תסתכל כמה אתה גדול! דע מאין באת, בואי נע, תסתכל למה אתה מחובר. מאין באת, אתה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אתה חלק אלוה ממעל מן דנפח מדילה נפח. אתה גדול ועצום. כל השמיים שותקים כדי לשמוע את התפילה שלך. כדי הוא משתיק את השמיים. לא נותן למלאכים רשות לדבר לפני שאתה מדבר. ברון יחד כוכבי בוקר, ויריעו כל בני אלוהים. קודם כל ברון יחד כוכבי בוקר. מי זה כוכבי בוקר? זה עם ישראל. אומרת הגמרא במסכת חולין, אין רשות למלאכי השרת לומר שירה לפני עם ישראל. ברון יחד כוכבי בוקר. מי משלם כוכבי בוקר? ככוכבי השמיים, זה עם ישראל. אדר ויריעו כל בני אלוהים. רק אחר כך בני אלוהים זה המלאכים יכולים לשיר. עם ישראל ראשונים. שקט! חובר כל המלאכים, שקט עכשיו! מי זה מדבר? איזה מחר בת אחד, לא מניח תפילין אפילו. השם! מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? זה הבן זה? שקט! זה הבן שלי! עד שהוא קורא לי, תראו לשמוע אותו. אתם מבינים על מה מדובר? מה אין באת? ולאן אתה הולך? וואה, לאן אתה הולך? וואי, וואי, לאן אתה הולך? אתה הולך עוד מעט להיפגש עם אבא שלך אחרי 120. ואם אתה תהיה צדיק, אז מרעים לך, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שאומר אמונים, מי שיראה איזה שמחה עושים לאדם בשעה שעולה לשמיים הוא צדיק. איך כתוב שם? שמחה היא לפניו בבוא נפש צדיק. רוכב ערבות שמח בבוא אליו נפש נקי וצדיק. שמחה גדולה בשמיים. וזה פילי פלאות. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? וואי, וואי, וואי. בוא נה, אתה הולך לעמוד לפני בורא עולם למשפט. זה עכשיו מדובר על גדולת האדם, על הנשמה. עכשיו, בוא נדבר על הגוף, אומר התנא. הלו, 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 מה אתה מפריע פה? אתה סתום את הפה שלך, אתה, מי אתה בכלל? מה אתה מחווה דעה? אומר, הגוף אומר לך, תעשה, לא תעשה. הגוף זה כולו יצר הרע. הנשמה זה היצר הטוב, הגוף כולו יצר הרע. כולו מושך לרע. מה הגוף אומר? מה, בוא, תקייף. מה אין אתה? טיפה סרוחה, מה אתה עושה רעש? טיפה סרוחה. לאן אתה הולך? מה אתה עושה? אני, עוד מעט אתה מתחת לקבע, חנות חתולאי. בוא נבל, לפני מי אתה? הלו. מה תגיד? לא, אני לא במשחק, אני בעולם הבא לא מגיע. אני... תגידו שאני לא בא. אתה לא בא, תפסו אותך באוזניים. גם הגוף מגיע למשפט. איך יגיע? איך יגיע? אתם זוכרים את המדרש עם רבי? רבי אמר לו אנטוניוס, תגיד לי, איך הקדוש ברוך הוא יכול לשפוט את האדם לעתיד לבוא? אמר לו, למה? אנטוניוס היה חכם. אמר לו, תראה, הבן אדם מת, הוא בקבר. הקדוש ברוך הוא יבוא לגוף, יגיד לו, למה חטאת? בבונו שלו, זה לא אני, זה לא אני, זה הנשמה. מה הנשמה? הנה, תראה, מאז שאני בקבר, תראה איזה צדיק, לא מדבר לשון הרע, לא רב עם השכנים. ראה, אדמו"ר, מה זה צדיק, לא אוכל נבלות וטרפות, אוכלים אותי עוד, ואני שותק אפילו. כלום. בא לנשמה, מה עשית? בבונו שלו, זה לא אני, זה הגוף, תראה מה שעזבתי אותו. תראה איזה צדיק, אני לא עשיתי כלום. את מי אדום? שאלה קשה מאוד. אמר לו רבי לאנטונינוס, משול לך משל, למה הדבר דומה? למלך אחד שהיה לו... מה היה לו? פרדס נאה. וואו, וואו, איזה פירות, אין דברים כאלה. ליצ'י, פיצ'י, מיצ'י, אל תשאל מה אין שם. כל מיני פירות שפילי פלאות. הכי הכי פירות טרופים ושל ארץ ישראל, אל תשאל, אין פרי שאין שם. גן עדן עלי אדמות. אמר, אני עמית פה שומר, ניתן לחתול לשמור על החלב, יאכל לי בעצמו את הפירות, מה אני אעשה? חשב, חשב, אמר לי, יש לי רעיון, חכם המלך הזה. הביא אחד עיוור, אחד פיסח. אתם תהיו השומרים פה. העיוור לא רואה את הפירות שיאכל אותם. והפיסח
גם אם יראה, הוא לא יכול להגיע, שם לא רגליים. שתיהם יושבים, ושומרים. אומר הפיסח לעיוור, מומו, אתה לא יודע מה אתה מפסיד. הוא יודע, איזה פירות. אומר לך, רק מלראות אותם, יוצא לירר מהאוזניים. איזה פירות. אתה יודע, כל אחד איזה צבע. ולא, מה אתה אומר? רק מה שאתה מספר לי יוצא לירר. הוא אומר לו, יוצא לך, יוצא לירר, מה נעשה עם הריר הזה? אי אפשר לעשות כלום. בוא נתקס את זה, איך אנחנו מגיעים אליהם. לא, נגיע, אתה אבל, שתינו מחלקה שבורה. זה שבור מפה, זה שבור משם. זה שברים, תרועה, זה... אין כלום. אמר לו, חכה, אני אחשוב, אל תדאג, תן לי לחשוב. ולא מצאתי רעיון, הוא כפר עליך. מה מצאת? אמר לו, תשמע, אני רואה. הוא אומר, כן, אבל אני לא רואה. אמר לו, ואתה הולך. הוא אומר, מה אני אעשה עם הרגליים בלי עיניים? אמר לו, טיפש, אני אהיה לך לעיניים, ואתה תהיה לי לרגליים. אמר לו, הבנתי. אני אהיה לך לעיניים, אתה תהיה רגליים. אני אהיה לך לעיניים, מה זה אומר? אמר לו, אני אשב לך על הכתפיים. ואני אגיד לך ישר, ימינה, שמאלה, טק, נעצור. אני אוציא אחד בפה שלי, אחד אצלך. אחד שלי, אחד שלך, מודים אנחנו לך, נאכל, ואל תדאג, הכל יהיה בסדר. יאללה! ברוך הוא אומר, הוא עושה, חבוד. זה עולה לו על הכתפיים, ישר, ימינה, עצור! הוא עוצר, וואו, כפר עליך, וואו, איזה טעם. תביא בי, זחק, רגע. רגע, אפילו איבח שמך, נזרוק אותך למטה. טוב, טוב, רגע, כך, שם לו בפה. איזה פרי זה, גן עדן, תביא עוד אחד. חכה, עכשיו תורי. זה אוכל וזה אוכל. לא, ישיב ידו מבלע. עוברים מהעץ הזה, עכשיו בוא נטעם את העץ השני, את העץ השלישי. וואו, קשת העמים בר מינן. טעמו את כל הפרדס. בינתיים נהיה חורים בכל העצים. היום, מחר, מחרתיים, שבוע, רואים כבר שהפרדס הזה נשאר פער בלי דץ. שם הכל חסר. המלך מגיע לביקור, שומו שמיים על זאת. הוא לא מאמין, חושך בעיניים שלו. מה זה, היו פה שדים? הלו, אתם לא שמעתם? שמעתם, אדוני המלך. מי אכל? זה לא אני. הראש הגנב בוער הכובע, אתם יודעים, זה לא אני. אני לא אכלתי. מה, אני רואה להגיע לשם? ואתה? אני לא אני. מה, אני יכול ללכת? בואו, בואו, שתיכם, בואו. לקח אותם למשרד, לתוך הארמון שלו, שם אותם אחד על השני, ודן אותם ביחד, פירק לשתיים את העצמות. אומר רבי לרבי לאנטוניוס, וזה מה שכתוב בפסוק, ביום ההוא יקרא השם אל השמיים, אל הארץ ואל השמיים, לדין עמו. מה זה לארץ ואל השמיים? ייקח את הגוף, ויקח את הגוף שזה מהארץ, ואת השמיים שזה הנשמה, ירכיב אותם אחד בשני, וידון את שתיהם ביחד, יכסח אותם. בוא תגיד, אני לא, ואני לא, ואני לא. את הגוף שלך אתה יכול לזכר גם כן. אדם יכול להביא את הגוף שלו למצב שהגוף שלו ירצה לעבוד את השם. וזה היה אור החיים הקדוש, וזה היה צדיקים. למה אדם? אני שואל לכם שאלה. האם הנשמה שלנו רואה מסוף העולם ועד סופו, כן או לא? כן? אז למה אני לא רואה? למה אתה לא רואה? אנחנו לא רואים. אם יש יגיד לך שהוא רואה, יש שלוותה, קרוב. מי רואה? אנחנו רואים. שחיפשו פעם את הנביא, את שמואל הנביא, מה אמרו? איפה הרואה? נכון? מי שלמד ספר שמואל, איפה הרואה? כך שאל שאול שבא לחפש את האתונות. איפה הרואה? מה זה איפה הרואה? פה כולם עוורים? כן, עוורים. נביא רואה. יכול להגיד לך איפה האתונות, יכול להגיד לך מה אתה מדבר, כמו שאמרו לו העבדים למלך אשור, אמרו לו, אדוני, זה אלישע הנביא יודע מה אתה מדבר בחדר משכבך, הוא רואה הכל, יש לו לוויין. למה אנחנו לא רואים? יש לנו נשמה? כמו שלאלישע הנביא נשמה, גם לנו יש. מה יש? הגוף חוסם. זה כמו שאני אקח עכשיו מישהו, איזה, בוא נגיד מנורה, ואני אשים אותה בתוך קופסה ואני אסגור אותה. הגוף שהוא חומר, הוא אחור, הוא חוסם את הנשמה מלראות מסוף העולם ועד סופו. צדיקים על ידי המעשים שלהם, על ידי הקדושה שלהם, מזכחים את הגוף, מסוגלים לראות מסוף העולם ועד סופו. מסוגלים לראות מסוף העולם ועד סופו. בחיים חיותם. וכמה שמזכח את עצמו יותר, רואה עוד יותר. אור החיים הקדוש הגיע למדרגה שזיכך את גופו ברמות, אמרתי לכם כבר כמה פעמים, היו אומרים הצדיקים הגדולים שבדורו, הלוואי נזכך את הנשמה שלנו כמו הגוף של אור החיים הקדוש. איזה מדרגות. אתם יודעים, שמעתי סיפור, פעם היה האדמו"ר מצאנז, הראשונים של צאנז. היה צדיק יסוד עולם, היה בעל רוח הקודש גדול. אתם יודעים, החסידים עושים ישיבה ביחד, עושים התוועדות. הרב סגל,
סוודוס. יושבים וביחד מדברים, מחזקים אחד את השני, באמונה, בביטחון בשם, ביראת שמיים. יושבים. הוא נכנס באמצע התוועדות, כמה היו יושבים הבחורים, ועושים התוועדות חיזוקים. הרב נכנס, כולם כפו, הוא היה פחדו ממנו פחד מוות. לא שירביץ להם, נראה מהרב. אז ישבו, אמר להם, נו בחורים שלי, במה אתם עוסקים? כולם נהיו אילמים. לא דיברו מילה. עוד הפעם הוא שואל. נו בחורים צדיקים, במה אתם עוסקים? כולם נהיו אילמים. אחד, והרב היה אילו כתרת, מוזהבת, הוא לוקח ועושה עיגולים שם בחדר, כל הבית מתמלא עשן. אמר להם, במה אתם עוסקים? הוא אומר, הרב, אנחנו עוסקים במעשיהם של צדיקים, בגדולי הדורות. אמר להם, הרב, אתם יודעים, יש אוף אחד בעולם שקוראים לו פו, עם המקטרת, לא יודע איך קוראים לו. אמר להם, האוף הזה, כתוב בחז"ל, שכל הרגליים שלו מלאות בצרעת, קסקסים, חער נורא, מלא פצעים, מלא זה. וכשהוא מסתכל על הצרעת הזאת, מרוב צער הוא יכול למות. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי להשיב את נפשו של אותו העוף? אמר, עשה לו נוצות. אין יופי בבריאה של נוצות כמו של העוף הזה. פילי פילאות. אומר, מיד, הקדוש ברוך הוא נותן לו להתעשת, והוא לא מסתכל על הרגליים, הוא מסובב את הראש אחור, רואה את הצבע של הנוצות שלו, והוא... השתפה שלו, איזה נוצות יש לי. תראה איזה נוצות. למי יש נוצות כמו שלי? בואי נה, אני אלוף. אני אדיר. אין כמוני. איזה יופי. וזה מה שנותן לו לחיות. אמר להם הרב, דעו לכם, אדם יכול להיות עצוב מהרבה דברים, מהמצב, מהצרות והגלויות של עם ישראל, מהקורונה, בכל מיני בעיות, מהחידלון שלו בעבודת השם, מכל מיני נפילות שהוא נפל, מרצון להתקרב לשם ויכול חלילה חוסר הצלחה בדמיונות שלנו, כן? אדם מדומיין לא מבין שכל רצון להתקרב לשם זה כבר... נקרא התקרבות לשם. הרצון עצמו זה כבר התקרבת. אנשים לא מבינים את זה, שיש כאלה שאין להם אפילו רצון. בוא'נה, אין לו רצון. הוא אומר לך, תפלל עליי שיהיה לי רצון, אין לי רצון. יש אחד שרוצה שיהיה לו רצון, יש אחד גם לא רוצה שיהיה לו רצון בכלל. זה לא אותי, מה זה אני אותי? אומר להם הרב, חביבי, אתם לא מבינים. יש לאדם מלא בעיות. אבל... זה דומה למה אנחנו דומים לעוף הזה. מסתכלים על הפצעים, מסתכלים על כל האקזמה שברגליים, על כל הזה, מכסים לדיכאון. אבל כשמסתכלים על הנוצות היפות, מי זה הנוצות? מי זה אלה שמרימים אותנו למעלה? מי זה הנוצות האלה שמגביעים את העוף? זה האבות הקדושים שלנו, זה הצדיקים שהיו בכל הדורות. ואתה מסתכל ואתה אומר, בואי נה, אני בנם של אלה. בואי נה, תראה לאן אני שייך, לאיזה אומה, לאיזה עם ולשון. ורוממנו מכל עם. וקידשנו מכל לשון. אנחנו צריכים להבין את המעלה הזאת, כמו שכותב הרב פה. יכיר מעלתו ומעלת אבותיו. זה, וואו, לבד יכול לתת לך כוח. למה? יפה כוח הבן, מכוח האב. אם לאבא שלי יש את הכוח הזה, גם לי יש את הכוח הזה. אם לאברהם היה כוח של מסירות נפש, גם לי יש אותו. בוא נוציא אותו מכוח לפועל. אם ליצחק היה מידת גבורה, לגבור על כל העולם, ולא לבוש מפני המלעיגים, ולהיות חזק בעבודה, והיה מוכן לפשוט צווארו על גבי המזבח, ולא נבהל מאף אחד, גם לי יש את זה. אם יעקב אבינו היה מוכן להתמודד עם כל הצרות והיסורים של ללמוד התורה, מי לא נלחם בו? כמדומני שזה הרב חידה כותב, יעקב אבינו הוא סמל התורה, בשביל זה תראה שהוא מכל האבות, הוא הכי נרדף היה. מי לא רדף אותו? אח שלו ולבן חמיב המדרוב הזה. מי לא רדף אותו? תגידו לי אתם. כל הדרך הבן אדם נרדף. רגע אחד של שקט לא היה לו. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. לא שלבתי מעשיו ולא שקטתי מלבן. ולא נחתי ממדינה. ויבוא רוגז קפץ עליו רוגזו של יוסף. כל החיים זה מרדף. למה? אומר, כי תדע לך, מי שעוסק בתורה,
יש לו כל מיני בלבולים וכל מיני רדיפות. ויצר הרע לא יעזוב אותך. לך תעשה ככה, ולך תעשה ככה. ותעזוב את הלימוד, ותלך לפה, ותלך לשם. ויבואו אנשים ויעצו לך ככה, ואתה תקשיב להם, ואתה תשמע. עד שיום אחד, יום אחד, כשאתה תגיע לשמיים, ותראה מה מעלה של לימוד תורה. היית תגיד, בוא נהיה שווה שירדפו, היה שווה הקשיים, היה קשה הבלבולים, היה שווה הכל. אבל אני הצלחתי לאחוז בעץ החיים. אבל אותו מסכן שלא אחז ושמע לשטויות והאבלים שמסביב, בא הוא יעץ לו החיתופל הזה והחיתופל השני, ובא הוא אמר לו, רבותיי, תדעו לכם, אין לכם מושג כמה קשיים אני עברתי, אין לכם מושג. אני אומר לכם, אין לכם מושג. אני לא בא עכשיו להגיד לכם איזה, כאילו אני איזה יוב של הדור בר מינן, חלילה. אבל אין לכם מושג, אני מסתכל היום אחורה, איזה קשיים, אני מסתכל היום, ואני יודע במה נתמודדתי, ואני אומר, בוינה, זה לא שייך בכלל שזה היה הכוח שלי. לא שייך. וזה כל אחד יגיד לכם על עצמו, למה אני צריך לדבר? כל אחד מסתכל אחורה, אומר, אני לא יודע איך עמדתי בזה. איך יצאתי משם? וזה הכל מלחמות. וזה הכל מלחמות. מלחמות, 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 ולא לוותר. ואנשים נדו לי בראשם ואמרו לי, אתה תלמד תורה, לא יהיה לך מה לאכול, לא יהיה לך מה לשתות, אתה תהיה עני, אתה תהיה... ברוך השם, השתבח שם הולד. לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב. כי לא יתוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. מה, אתה סומך על הכוח שלך? אני אביא, אני כוחי ועוצם ידי. מי שעוסק בתורה, השתבח שם הולד. אם לא הקדוש ברוך הוא לא ידאג למי ידאג. ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק עזב ועזרו ובחיש לכם שמפחדים לעשות צעדים לכבוד השם. מה אתה מפחד? תגיד לי, אתה נמצא בידיים שלו, אתה נמצא בידיים של מי שאמר והוא נותן לך יד, אומר לך בוא איתי, אני צריך לפחד? אתה הולך עם, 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 עם הדבר הכי גדול שיש שאפשר לחשוב ממנו, בורא עולם. אתם חושבים על המילה הזאת? בורא עולם, לי הכסף ולי הזהב, אמר השם, הוא קוצב חיים לכל חי, הוא קוצב פרנסה לכל חי, הוא קוצב בריאות לכל חי. יכול להיות שאחד יבוא יגיד לי, תשמע, כבוד הרב, אם הייתי חילוני, היה לי כסף, הייתי עובד, הייתי זה. אתה יודע מה? יכול להיות שאני מסכים איתך. ביום אתה אברך ואין לך מספיק כסף כמו שאתה חושב שהיית צריך. קודם כל, מי אמר לך שאם היית חילוני, היה לך כסף? ודבר שני, לך תדע, אולי אם היית חילוני, היית צריך למות, והשם החליף לך את זה בכסף. ואמר, בוא נוריד לו קצת כסף, נשאיר אותו חי. מה אנחנו מבינים חשבונות שמיים? מה אתה מבין? תגיד לי. הטרם אדם תולד, אומר איוב, מה, נולדת לפני אדם הראשון שאתה יכול לדעת חשבונות של כל הדורות? מה אדם מבין מהחיים שלו? אז הוא יש לו כסף ומת. נו, מה עשה הבן אדם? שיר פה מלא כסף, מה זה נתן לו? שום וכלום. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אדם שעושה צעד לכבוד הקדוש ברוך הוא, הוא עושה בשבילו שניים. תדעו לכם. כל פיפס שאתה עושה, הקדוש ברוך הוא מחזיר לך בכפלי, כפלי, כפלי, כפליים. אם תעשו חשבון, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפיתחו של אולם, תעשו חשבון כמה מחטים נכנס שם, זה מיליארדים. זה היחס. אז תבינו על מה אני מדבר. מה אתה כבר נותן? אני לדודי. אני לדודי! אני נתתי לדודי! מה זה בדודי לי? בוא נשאל אתכם שאלה. מה האדם כבר יכול לתת לשם? מה השיב לשם? מה אני יכול לתת? קדחת. מה אני יכול לתת? מה אתה יכול לתת? אני אמרתי פעם, אני כל שנה מביא את המשל הזה, נגיד אותו עוד פעם. יום אחד יהודי אחד, בזה אני מסיים בזה קריצור ונמרץ, יהודי אחד קם בבוקר, הולך לתפילה, חוזר לבית כנסת, ניגש לתיבת דואר. בדרך כלל מה שבתיבת דואר? כל המחלה ששם צריכים לשים עליך. כל הכללות. דרך, חשמל, מים, גז, ארנונה, אל תשאל, רק תשלומים, ביטוח לאומי, מס הכנסה, ירחם השם. פתאום רואים עטפה חומה, מחוץ לארץ. כתוב עליה ביל גייטס. וואו, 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 ביל גייטס. מה הוא רוצה? גייטס שיצא מתחת הפטיש. מה רוצה הגייטס הזה? פותח, הוא קורא. ביל גייטס כותב לו, שלום אדוני, אני יודע בדיוק מי אתה, אני יודע איפה אתה גר, עקבתי אחריך הרבה זמן, אני מעוניין לעשות איתך עסקה. ביל גייטס עשיתי עסקה. אבי מלכה ואבי עסקה. אדוני, אני, אין לי כסף לקנות מהמקולת בבוקר, בלי להלוות מהשכן לקנות גבינה לבנה, עוד זה עשות איתי עסקה. גר בשכירות, 8 ילדים, אפילו עם אופניים אני לא הולך, יש לי הולך ברגל. הוא לא נורמלי הבן אדם, כנראה הוא טעם בכתוב, מתקשר אליו, אומר לו, תשמע אדוני, אתה טעית בכתוב. הוא אומר, לא, זה אתה. אתה יודע את זה שלך ככה וכך? כן!
זה מספר נעליים ככה, אומר לו, כן. אפילו את הנעליים הוא יודע. אז מה מצאת בי? אומר לו, מצאתי בך יושר. איזה עסקה אתה רוצה לעשות איתי? אדוני, אין לי שקל. בסדר. אין לי בעיה, אני יודע שלך כסף. מה אתה רוצה לעשות עסקה? ביחד נקנה את כל ירושלים. אדוני, גבינה צהובה, ירושלים, אין לי כסף לקנות. אתה רוצה לקנות את ירושלים? תגיד, אתה רציני, אין לי כסף לקנות דירה. רוצים הון עצמי. אין לי הון, אין לי שקל. אמר לו, לא הבנת מה אני אומר לך? אני קונה איתך את כל ירושלים. שים כמה שאתה יכול. מה זה כמה שאתה יכול? אין לי כלום לכסף. תגיד, אתה לא מבין לך, כמה אתה יכול לשים? אני מתבייש להגיד לך, מה אני יכול לשים? יש לי 10 שקלים. מה אתם אומרים, זה עסקה או לא עסקה? 10 שקלים, הוא לא מצוין! אתה השותף שלי! תביא את 10! הלו, זה מתיחה? שום כלום, לא מתיחה. תבוא ותראה שזה אמת. הולך, עושה את העסקה, מה אתם אומרים? עסקה או לא עסקה? הלו, הלוואי עלינו, שתבח שמו לעד, שישלחו לנו כזה מכתב. כי המכתב, מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות, רבותיי, ברור, אומר, אני לדודי. מה? ודודי לי, אומר לך, אני מוכן להיות בשבילך, לתת לך הכל. מה תיתן לי? מה שאתה יכול. אני לדודי. מה אתה כבר לתת? אתה יכול לתת פתחו של מחט? חור? משהו קטן? ומה אתה תיתן לי? הכל. משהו לא, לא נעים לי, זה לא הוגן, זה לא עסקה. תבוא. אני לדודי, דודי לי. אתם הבנתם את זה? זה מה שצריך להיות. שאנחנו נדע רבותיי את המעלות הגדולות שיש לנשמה שלנו, שיש לגוף שלנו, שיש לנו בתור בניו של מקום, שאנחנו נדע כמה אנחנו שווים, מה מעלת אבותינו, תבח שמו לעד. השמיים גם הם לא הגבול לאן אנחנו יכולים לנסוק. עולה האדם מעל המלאכים ומעל כולם, מעל כולם. כמו שרבי ישמעאל, כהן גדול שהלך להריגה, אז בעשרה הרוגים בחוץ שהוא עלה למעלה לשמיים, ראה אותו המלאך גבריאל, אומר לו, מי? אתה רבי ישמעאל שהשם כל יום התפרע בך ואמר לי שיש קדמותי בארץ? קדמותי בארץ. דמותו של המלאך גבריאל זה, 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 זה רבי ישמעאל כהן גדול. אמר לו, זה אתה תאום שלי בארץ. אני מתרגש לראות לך. מלאך גבריאל מתרגש לראות את מי? רבי ישמעאל כהן גדול. שמעתם דבר כזה? כל שרבי ישמעאל כהן גדול לראה את המלאך, המלאך מתרגש לראות אותו. הוא מדבר איתו כאילו, כן, שלום. אתה יכול שנייה לבדוק לי? אני מדבר מלאך. שום כלום, זה לא להאמין. אי אפשר להבין מה אנחנו קוראים דברים, לא שמים לב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהמעלה שלו היא עצומה. הטעם הטהור, תשתמש בכוח שלך. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, יזכה אותנו באמת להבין את מעלתנו, מעלת אבותינו, נזכה באמת לעלות מעלה, ונזכה לחודש אלול מלא בתורה, ויראת שמיים טהורה. אמן, כן יהי רצון.